ומה היה לגבי ילדים שאומנם התחנכו במסגרת, אבל לא היו ילדים צ'כים, אלא ילדים גרמנים או אוסטרים? מה היה היחס שלכם איתם? גרמנים או אוסטרים? אבל איך דיברנו שם צ'כית, אני מתאר את זה. מה, אתם גם דיברתם, אבל ילדים צ'כים שדיברו צ'כית, דיברו גרמנית, דיברו... אנחנו דיברנו גרמנית, אבל אני עכשיו באמת לא יודע איך יכלו או איך השתתפו בחיי התרבות אם הם היו גרמנים. זה באמת לא יודע. אתם נפגשתם איתם? אנחנו נפגשנו, אבל אני לא זוכר שהיו אצלנו בחדר. עכשיו אני יודע באמת. יש דברים כאלה שאולי לא חושבים עליהם. לפי דעתי כל העניינים התנהלו בצ'כית. זאת אומרת, אם מדובר על... חיי ה... לא השפה יום-יום, כן? אלא על פעולות תרבותיות. אני לא זוכר שהיה מישהו ש... אני אגיד לך, אני לא יודע אם היו רבים. משלטרזין כוונו אנשים סקינים מגרמניה. כוונו אנשים צעירים מבינה, מאוסטריה. כוונו משפחות גרמניות בעלי מעמד, מה שנקרא שהוא פרומיננט, או פדינספול היו, והם הביאו, היו בהם גם ילדים. היו גם ילדים מגרמניה. אבל לא היו אצלנו, אני לא זוכר. וטוב, שאלה אחרת. ואנחנו מתקרבים כאן באמת לסוף של הפרק על טרזינשטאט. איך השפיעו הגירושים על הילדים? טוב, אז כמובן שתגובות התקופה הראשונה הייתה קשה מאוד, לפני הגירושים ואחרי. ולפני זה כבר היה, התחיל כבר כמה, נאמר, ימים לפני כן, ציפייה ל... לקבל את התלוש הזה או לא, את הטרנספורט הזה. אז זה כבר השפיע מאוד, אבל ההתאוששות הייתה מהירה מאוד. ואחרי שנסו, אחרי שהתאבלו על אלה שאינם, למשל לחדר התרוקן, הם באו חדשים, כן? אם זו הייתה עוד איזו תקופה שבאו טרנספורטים. אז התקרו, ואני זוכר מקרה שהיה בן אחד שהייתה לו פרוטזה רגל אחד, אז איך שאנחנו דאגנו איך הוא הסתדר ואיך הוא יחיה שם עם הרגל הזאת, ואנחנו לא יודעים לאן הולך, כן? זה היה לנו פטנטים יהודה, הוא סיפר לך שהוא כתב לנו מאושוויץ. לא? לא, זה לא שייך. בבקשה, זה כן שייך. טוב, אנחנו... הוא נסע לפנינו. הוא נסע כבר ב-43. והוא שלח לנו, שם היו צריכים לשלוח להיות, הוא שלח לי גלויה, וחתם מותי יהודה. אנחנו גם למדנו עברית, אגב, שם. וזהו שלח לעוד שני בנים, ואנחנו ידענו שזה משהו לא בסדר. כן? זאת אומרת, הוא על ידי זה, הגיעו עוד מכתבים מרמזים שונים, לא רק אלינו. כן? הרי אז היו צריכים להשתבלויות באופן, באמת, כחובה. כן? אבל אם אתה כתב לי, וגם לאחי נדמה לי, ועוד כמה אנשים אחר, שהגיע, שהידיעה שהוא כתב הגיע גם אליי, ואנחנו זוכר שהלכנו למורה לעברית ושאלנו מה זה. זוכר?
זוכר שהוא אמר שזה המקל שלי, וזה יכול להיות גם משהו אחר. כן, היום בזה היה כתוב בצ'כית. כן, זה בוטט לטיניות, אז לא יודע אם זה בוטט אותה. אבל היה ברור שזה משהו. ואז כמובן הצבורך היה קשה מאוד. אני זוכר שלא יכולים לעשות פעילות. ואחרי שאלה נסו, כן, טרנספורטים של הסוף 43, אז בכלל המתח ירד פלאים בכלל. כל התקופה, נאמר, אם אפשר לומר תקופת הזוהר, של פעילות חברתית, זה נגמר עם הטרנספורטים האלה, גדולים בספטמבר, ב-63. בשנה שלמה זה כבר היה ככה יותר דרך, כן? גם שקבוצה גדולה מחדר נסעה, וגם איכשהו הרגשנו שזה האידיליה נגמרת. אם היא נגמרה, אז כך שכל הדברים שאני אמרתי אותם הם כוחם יפה לתקופה הזאת, לכן אני מדבר על שנה. ואני ידעתי שלקראת הסוף זה כבר לא היה זה. א', עברנו. אני חושב שאנחנו לא היינו מוכרחים לעבוד, אבל אנחנו רצינו לעבוד, היינו כבר בני 15, כן? 14.5, ואומנם יכולנו לא לעבוד, אבל רצינו לעבוד, שהוא כבר לא סיפק אותנו, לא חיי חברה, וגם כאשר עבדת קיבלת, אני מניח, גם יותר אוכל או משהו. ובגיל 14 נדמה לי הפסיקו לתת כבר תוספות, והיו איזשהן סיבות כאלה די פרוזאיות, אני זוכר. אז ובכן, הטרנספורטים האלה, כל עוד הם לא פגעו בך ולא אפילו נניח אף אחד מהילדים שבאו, שבהתחלה הטרנספורטים היו, נשלחו מיד אנשים שבאו, הוותיקים לא הלכו כל כך. הגיע טרנספורט לברנו, ומחרת מהם יצאו הלאה. כך וכך, כן. אז הקבוצה שלך שהתרגלת עליה היא לא נוסעה, אז זה השפיע פחות. אחרי כן, כאשר השורות דלדלו, היה תמיד קשה מאוד שוב להיכנס ולבוא לסדר-היום. אבל הילדים התגברו הרבה יותר מהר, זכור לי. דרך אגב, הגלויות, או הגלויה שנשלחה אליך, היא נשמרה, או אתה יודע על גלויות שנשמרו? אני לא חושב. אבל זה עם הגלויות אני זוכר היטב, שאני אחר כך באתי לאושוויץ ופגשתי את יהודה, אז מיד שאלתי אותו על זה, הוא אומר נכון. כן. טוב, לפני שנגמור עם הפרק הזה של טרזינשטט, היו לך איזה חוויות מיוחדות שנגעו לך או למשפחה או מקרה משהו בכל החיים המיוחדים האלה? האם היה איזשהו אירוע שעשה עליך במיוחד רושם? ואיזה שטח? לא חשוב, כאן זה שייך לחיי הגטו בכלל. גטו בכלל, זה קשה להצביע, אני לומר לו צעד החיובי לומר, כן, קשור בחיי החברה, כן, אני חליתי בטיפוס, כן, והייתי אומנם חולה ממש, הייתי פרק זמן קצר, וכאשר אתה יוצא מזה, אז אני נגמר, כן, זה נמשך. והייתי עוד חודשים בבית חולים, עם בית כזה מיוחד, מגודל. ואני זוכר קצת הכיתה הזאת ביקרה אצלי יום יום, כן, ממרחק, מתחת לחלון, ואסור להיכנס כמובן, אבל תמיד באו כולם מתחת לחלון ועודדו אותי וזה, זה היה נאמר
חוויה חיובית חברתית, מה זה בקשר לחיי חברה מאורגנים. וזה די חשוב, אנחנו שכבנו שם עם ודראינו כל יום מצד החדרים מתרפנים, וזה היה טוב שיש איזושהי עידוד חברתי. אבל איזושהי חוויה, פרט לטרנספורט שלי, עוד פרט לטרנספורט שלך, שאני בעצמי נסעתי. אז שנסעת מתרנספורט. טוב, אז אם בכך באמת נעבור לשאלה הזאת, כי היא הרי השלב המשקר, המקשר בין טרזינסטאט ואושוויץ. איך זה באמת התבצע? טוב, כידוע לך היה טרנספורט, התחילו לדבר על איזה בניית גטו חדש. וארגנו טרנספורט גדול של גברים בלבד. מגיל 15 או משהו כזה, אני הייתי אז 15.5 או משהו כזה. כן, מתי זה היה באמת? ספטמבר 44. כן, נולדתי במרץ, אז זה בדיוק. 14.5. לא, הייתי בן 16.5. נכון, הייתי 3.5 שנה בטרנספורט. הגעתי שהייתי בן 13 ומשהו, ואני יודע, כבר מגיל 15 התחלתי לעבוד פה, דבר כזה. ואני מ-16 וחצי, או אולי מ-16 לקום, אז אוקיי, נדמה לי שמ-16. ואז אם יצאתי עם אחי, והוריי נשארו. הרי נשארו, ואני זוכר שהטרנספורט הזה נקבע כמו כל יתר הופעות האומנותיות, תרבותיות של הגרמנים ליום כיפור. היינו צריכים לצאת ביום כיפור, ואני זוכר שאבי אז התפלל, וזה אחר כך נדחה, הטרנספורט נדחה, והחוויה הגדולה היא שהם איך שהוריי, כן, הצביעו על נס, חשבו שזה נדחה ל... שזה נדחה ל... בכלל, כן, זה נדחה רק ליום או ליום. אז זהו, אנחנו יצאנו עם אחי. הוריי נשארו והם חודש אחרי זה. ויש מספורט, זה... מי האחרונים זה הראשון? אנחנו מתחילים לספור. אתה זוכר את זה? זה נקרא זאז'רי טרנספורט. זה נקרא טרנספורט של ספטמבר. אז נסעו איזה 5,000. איך הביאו אתכם? קרנות רגילות? כן, קרנות לא, קרנות, כן, אצלם רגילות. קרנות בהמות כאלה. עכשיו, מה היה הרושם הראשון של אושוויץ? ואתה רוצה לדעת חוויה, אז זאת תהיה חוויה. הרושם הראשון. יש כמה דברים שנשארים, נחרטו כבר, אני חושב, ל... תראה, אנחנו הגענו שם בערב, בלילה ממש. אנחנו ידענו שאנחנו נוסעים לאושוויץ, מפני שאנחנו שאלנו בדרזדן. זוכר שאלנו איזה חייל ששמר עלינו. קאקרים זקנים ש... דרך החלום שלנו לאן אנחנו נוסעים. אז הוא אמר, ורשייליך אושוויץ. עד לדרזדן היה מצב רוח טוב. היו שם צעירים, שרו, נו, מה יעשו? אבל שוב, לא נלך לבנות משהו, נראה שם זין. אבל טוב, מאז המצב רוח היה יותר קשה, והתברר לפי
תחנות שעברנו, אז היו אנשים שהכירו את זה, שגם היה תחון. אז הרושם ראשון, כאשר הגענו לשם והתחילו לזרז אותנו בצורה עדינה לצאת החוצה, על הים הזה של האורות, של כל המחנות, זה לא ישכר אף פעם. זה היה אורות מסית לגדרות, זה היה... זה היה נורא, אני אומר שלא זיזה אותי פה שום דבר ככה. אחר כך כבר הייתי כל מיני דברים, אבל זה הייתה נורא חוויה כזאת, שוק, זה יכול לתקן מישהו. אם יש לו צורך בשוק חשמלי, זה היה יכול לתקן אותו. זה היה שוק כזה. טוב, אחר כך התחילה הסלקציה, שגם כן איך שעברתי זה אינני יודע, אני מקווה שעוד פעם נמצא את דוקטור מנגלי, אז אני... הפולאית. אני מתאר שלא היחידי, אבל... ובמקרה עברנו. זה היה... 1,500 עברו מ-5,000. עברתי גם עם אחי, ולא נשאר הרבה זמן באושוויץ. לאן עוברתם באושוויץ? אז כאמור שם פגשתי את שני החבר'ה. את הריקרני ואת יהודה. אשר היו כבר התחילים שם, היו להם כל מיני ג'ובים וכל מיני גישות, והם באמת קיבלו אותנו מאוד יפה, זאת אומרת אותי, מאוד יפה. היה שם עוד חבר אחד שהוא עכשיו באנגליה. במה זה מתבטא, קיבלו אותך יפה? קודם כל, בסעד נפשי. שאנחנו צריכים לדעת ששם היו כל מיני חבר'ה. היה לי חבר שאמר הכל בין כוחו, פרדלי. אתה צ'כי? לא. אני רוצה לדעת, אני אומר שהכל בין כוחו בתחת, כן? היום אתה פה, מחר אתה רואה את ה... את הדפלמה, מחר אתה שמה, וזה עוד עזר לך, תמיד ככה. ואלה שניים אמרו, במיוחד יהודה, שהיה יותר מגר, בסדר, אני גם חי, ויש עכשיו טרנספורטים, תתמצאת מפה, ועודד אותנו מאוד, כדי שאנחנו נפשית, כן? למרות שהם ילדים וצעירים, והכל יפה וטוב, אז... שפירו קשה מאוד, והם שניהם עודדו, בעיקר נפשית ואחר גם חומרית, כן, הביאו מרק, הביאו לחם, דברים פנטסטיים, כן, לתקופה הזאת, יהודאי הגניף, דרך גדרות, מרק, לחם, זה היה דבר גדול. ואחר כך הרי אמר לי, לאיזה טרנספורט להצטרף, לאן הוא נוסעים עכשיו. הרי באו שם כשוק עבדים למכור ולבחור, אז לפעמים היו טרנספורטים לא טובים. הוא ידע שזה הולך למכרות, לבונה, כן, אז לא כדאי. אז הוא פעם, כן, טוב, אני לא יודע אם זה שייך. כן, זה שייך, זה עכשיו שייך, כן, אנחנו הרי באושוויץ עכשיו, כל שייך. אז הוא באמת אמר לי ש... יוצא טרנספורט של 100 איש לטאוכם בלייפציג, וזה זה טוב, זה רחוק. מה טוב? מה שיותר רחוק מאושוויץ זה טוב. זה היה קנה מידה שלנו, אנחנו ידענו מה בלייפציג, אבל זה רחוק. לא לראות את, את הערובות. טוב, אז אנחנו באמת, הוא עזר, אנחנו נכנסנו, נבחרנו בצורת שוק עבדים בימים הטובים בארצות הברית. אחרי שאמרתי שאני חשמלאי כבר 20 שנה לפחות, קיבלתי כמה סטירות עד שירדתי קצת, אבל קיבלו אותי. אבל עוד פעם סלקציה עם מנדלב, והוא השאיר אותי, הוציא אותי החוצה. רק עשה עוד פעם סלקציה, את המאה איש
עוד פעם סלקציה, חצי עלומים. אז אותי הוא שיר, אני הייתי עם מקל. הוא שאל אותי מה אני, אמרתי לך שאלקטריק, אז מוסניף צושטרקסה. טוב, אז אלקטר יצאנו. ודהיינו שם רק שבועיים, אני חושב אפילו פחות. וכל התקופה הזאת, באמת, החדר הזה של הפייטקה, החמישייה, החדר הזה מספר חמש, ככה היזיק ביחד. כן, אמנם את יהודה באחרון נקרבתי גם באוסטרו, אבל זו הייתה היכרות מאוד רחוקה, אבל אותה תקופה אלה שניים עזרו לאחי ולי מאוד. זה כמובן הכל יחסי, זה יש על מידות היום, אבל... כן, כן, בתנאים אנחנו מדברים. בתנאים אלה זה היו דברים עצומים. ואני רוצה לומר שאפילו איך שהעזרה הזאת הממשית היא גדולה, הייתה גדולה, אז בעיקר העזרה הנפשית. ושהם עודדו אותנו מאוד מרגע הראשון. ואתה יודעת ש-90% מכל אלה שהיו שם כבר, היו להם לקסיקון נוראי, דפייטיסטי או שגם אולי חלק רצו לעשות רושם, גם תכונה אנושית אחת. אבל היה מאוד קשה, ואנשים שרצו לגדרות, כן? מתוך יורש בלילה ראשון, רבים. וייתכן והיו חיים עד היום, לו היו מרקים עמד נפשית. אז מבחינה זאת, אלה שניים, כן? וזו תוצאה של הנניח של החיים משותפים שעזרו מאוד. הייתי עוד חבר מהחדר הזה שפה נהרג אצלנו במשק, הארי לאופר, שגם הוא הצליח. אנחנו רבים, אבל עברנו את הסלקציה רק שלושה. בעצם רק שניים, זה הארי לאופר ואני. הארי קראוס וקרני ויהודה היו כבר קודם. אתה מדבר על הסלקציה פנימה. פנימה, מי תרדסת לאושוויץ? כן, מי אתה? זאת אומרת, ילדים שלכם, זאת אומרת, מן ההיים, לא עברו, יש חלק שלא עבר את ה... עברו רק הארי לאופר ואני. וכמה באותו הטרנספורט היו? אני חושב שלפחות 15. לפחות. אחר כך היו... סצנות שחזרתי לטרזין ב-45, ושם נשארו הקרובים שלהם. הם לא האמינו לי, אני אמרתי להם שהם לא באו, אבל הם כל הזמן קיוו ש... כן, על זה אנחנו... טוב, זה... נעבור אולי עוד... בכל אופן, אנחנו היינו שם רק תקופה קצרה. התקופה הזאת הייתה מנוצלת למאמצים נואשים להסתלק משם. כן, לאחת המקומות עבודה. וזה הזכרתי לך שזה בעזרתם של שני החבר'ה, באמת הצלחנו להתרחק מאושוויץ. באיזה מחנה באושוויץ היית? ציגוינולאג. היית בציגוינולאג. איזה, מתי מצאת את הקשר עם קרני ועם... טוב, קרני היה קל הרשות לעבור מחנה למחנה, אז הוא היה בציגוינולאג, הוא היה בפנים כקלן. ועם יהודה? יהודה היה על ידינו. הוא היה במחנה השני, אבל דרך הגדר דיברנו. יכול להיות שהוא פעם גם הצליח להיכנס, אבל לא זוכר. אני יודע שדיברתי איתו דרך הגדר, אבל הרי היה בפנים. והיית שם, אתה אומר, שבועיים. אלה שתיים לא הצטרפו לאותו הטרנספורט שלו. דרך אגב, מדוע? טוב, אני חושב שזה לא היה מיועד להם. זאת אומרת, זה היה רק... ברור, ברור, רק לציון. מה אתם עשיתם במשך השבועיים האלה? חוץ מדבר, להישאר בחיים, כמו שאמרת כבר. שום דבר. זאת אומרת, אתם לא נכנסתם לאיזושהי עבודה במחנה. לא, לא. זה אפלים ודברים כאלה. שום דבר. אולי, כן, היה משחק כדורגל. כן, בבקשה. זה לא משחק כדורגל. מי? בתוך הזה. בתוך הציגוינולאג? כן. אני גם
המדריך הזה, שסיפרתי לך, שפולה הזה, ואני גם בטלזין היה כדורגל, זה ודאי, זה שייך לתרבות, אני יודע, אבל כן, כן, אז ודאי שמעת על זה, שזה היה דבר מאוד מפותח, וגם היוזין פירזורג, כן, המדריכים היו פעילים, ומאוד, הצליחו לא רע, וגם הוא שיחק כדורגל טוב מאוד, השפולה הזה. אני יודע שהם ארגנו בשבוע הראשון למשחק כדורגל שם באושוויץ. מי נגד מי? בתוך המחנה, זאת אומרת שקיבלו באיזה מרק. זה מה שאני זוכר. אבל את השבועיים האלה באמת היו מאוד, היו מוקדשים רק לזה. כל יום הרי באו שם מנהלי בתי חרושת. גרמני, ציבילי, שבאו לבחור את הפועלים. אז שמעת ששם מישהו מכריז, אז רצת לשם, כן? כן, טוב, היו שם סלקציות, מה? כן, זה באמת, אני רוצה לשאול אותך עוד, אבל לפני זה אני הייתי רוצה לשאול שאלה אחרת, באמת. כשבאת לאושוויץ, כבר הזכרתם שזה דיכא אתכם. אבל המשמעות של אושוויץ, כמו שאנחנו יודעים אותה היום, זאת אומרת, כמחנה השמדה, ידעת כבר? זאת אומרת, לפני שבאת. לפני לא, ברגע שבאנו וראינו את העשן, לא ידענו מה זה. ואנחנו שאלנו את האס-אס, ששמענו להם. מה זה? אז הוא אמר שזה בקראי. עוד ב... על הרכבת, בתחנת רכבת, באומשלג. ברמפה. שאלנו אותו. אבל אחר כך היו שם הרי אנשים שקוראים להם קנדה. אלה שהם אסירים שעזרו, אז הם הסבירו לנו. כבר שעמדנו שם, התחילו להכניס אותנו לעניינים. והם דרבו משום איתנו שעונים שניתן להם, שיקחו לנו. לא נתנו להם, אבל מיד לקחו אותם. זה משהו. אז כך שדיכאון היה קודם, בלי לדעת שזה השמדה, רק מהצורה הזאת של גדרות, גדרות, מחנות בתוך מחנות, ואורות, ואחר כך שראינו איתם. אתה הרובה וכל העניינים האלה, זה דיקה. ואחר כך כאשר אתה לא נכנסת למחנה סתם, אחר כך היה לך עוד מחזה הזאת של הזאונה, כן? אתה משם, כשהיית אצל, אתה יודע, אתה יכול לסגור רגע. אנחנו עברנו את הזאונה, שגם שם זה מאוד שמח, כן, תודה. של גילוח, של כל סבות גופך וכל המקומות החשובים ובלתי חשובים וכולי, אז זה מדכא אותך מאוד. ואחר כך אתה נכנס, ואלה שמקבלים אותך, אלה שהיו כבר מקבלים, אלה שהיו כבר יושבים כמה חודשים באושוויץ, עוד מספרים לך רק את האמת, כמובן. אבל בצורה פתאומית כזאת, כך שזה... מאוד משפיע לך, וכמה מוסיפת לך שכמה חבר'ה הלכו לגדרות, כן, לגדרות. מן הטרנספורט שלך אתה מדבר? כן, לגדרות טייל, חשמש. טוב, אני לא הייתי קרוב, לא הייתי קרוב לכך למצב כזה, אבל זה היה בדיוק, זה היה לי קרוב. אבל מוחרת, תכף היה שם הרי, וזה כבר. הוא עודד אותך. היה יותר... כן, עכשיו שאלה אחרת באמת, האם... האם האמנת לזה? האם האמנת לסיפורים שסיפרו? זאת אומרת, כאן אולי אפשר לשאול בצורה אחרת. היה גרמני אמרה לך בקראי, והם סיפרו לך סיפור זוועה אחרים. למי האמנת? באושוויץ כבר האמנתי לחבר'ה. לא לגרמנים. זאת אומרת, אבל האמנת להם בכל מה שהם אמרו? טוב, אני לא הבנתי דבר אחד, שכולנו מוכרחים. והם אמרו לנו, כולם, היום זה
הם אומרים את זה בצורה מאוד עדינה. אתמול אימא שלך, ומחר אבא שלך, ומחרתיים אתה. בצורה ככה. אז זה אנחנו לא רוצים להאמין. אנחנו, באופן טבעי, לא רוצים להאמין שגם אנחנו. אבל זה שהאמנו לכל התהליך הזה, זה ברור. במציאות הזאת כבר מאמינים. אנחנו לא האמנו באושוויץ, בבית הרזין, אפילו שקיבלנו את המכתבים עם המוטיב. לא האמנו, זה אולי מוגזם, אבל רצינו לא להאמין. חלק לא האמין. הזכרת כבר את הסלקציות הנוספות. מה יש כאן? טוב, אז היו כאמור, אני אעשה בסלקציה הנוספת הזאת של טרנספורט שלי. שזה לפי דעתי משהו ככה. סתם הוא עבר שם, הוא עשה לו, יישב. זה לא היה... היה בתקופה הזאת שהייתי שם, פיצצו את המשרפה אחת. אז זה אלה, לא קנדה, קראו להם זונדרקומנדו. אז אנחנו למדנו במפקד, במפקד הקטנית, רוצה למד באמצע. זה היה חוק, שאתה אף פעם לא רוצה למד בקצוות, לא מתעדים על המפקד. ואז זה היה חשוב מאוד, באמת עמדנו באפל, והם נכנסו פנים וירו בלי הבחנה, כעונשין. הלך הזה עשה עליי פחות רושם מאשר רושם הראשון כמה ימים לפני זה. למרות כל ההרק וכל זה, זה היה... אנחנו כבר לאט לאט התרגלנו. טוב, אז זו הייתה הסלקציה, כן, זה המאורע הנוסף שהיה. אבל כדי להבין, בתוך המחנה, בתוך הציגוריה לאגר הם יורד? כן, הם חדרו, נכנסו פנימה כמה אס-אס, לא יודע כמה, שאנחנו נעלמנו מיד, וירו כל אלה שעמדו באפל. בקצוות, אז הם נפצעו, הרגו, נפצעו, מי שזה. סתם נכנסו כפעולת עונשין, כדבר כזה. זה היה בתקופה הזאת, הפיצוץ הזה של המשרפה. ויום לפני זה הייתה הסלקציה הזאת של השער כדורגל. אחר, במשפט אייכמן היית, מי שיותר נמוך מהשער הורידו. אבל זה כבר זה היה היום לפני שבאנו, שאנחנו רק שמענו. אז בזמני היה רק הסלקציה הנוספת הזאת אחת, ואחר כך שרצנו, יצאנו מרכבת, אז היא כבר בתקוע, אבל אז כבר לא הייתה סלקציה גדולה. רק חיפשו חתימות, אנחנו קיבלנו חותמת על המצח, כל אחת. מהמאה, שלא הצטרפו יותר, ולנו לא היו מספרים. אנחנו לא קיבלנו מספר. אז אמרנו שטמפליות כמו חזירים. אז הם רק בדקו אם לכל אחד יש את החותמת, ולא הצטרפו איזה חולים ממש. ואחרי הסלקציה הזאת, אתם באותו היום עוד יצאתם או...? אותו לילה. עוד היה איתי יהודה, אני ונגמר הרי. חיכינו באיזה מקום שם, מחוץ למחנה איזה ברק שם על הרכבת ואיכשהו שני החבר'ה שם, או אחד מהם או שניהם, אני זוכר לי. אבל זה עוד היה בספטמבר או אוקטובר? אני חושב שזה היה אוקטובר, אנחנו יצאנו בראשון באוקטובר, זה היה ב-15 באוקטובר. ולאן באמת? לתאורה. לתאורה על יד לייפציג? כן. מה עשיתם שם? טוב, שם אנחנו, זה היה מחנה עבודה חדש. כי רק קימו אותו עכשיו, ואנחנו עבדנו, אני הייתי באמת חשמלאי, זאת אומרת, נרשמתי חשמלאי ולא ידעתי שום דבר. אז, טוב, זה אני לא יודע אם זה כל כך שייך, אבל עבדתי שם חשמלאי. כן, זה דווקא כן שייך, זה הנקודות האלה מעיינות. אנחנו השאירו אותי ואת אחי ואת אחד במחנה לגמור את המנורות, את תאורת חוץ, והייתה הולכו למלא בית חרושת, בית חרושת הסק,
פנצרפויסטי. הוא מכיר, שמעת, זה היה משכנת טנקי. טוב, אני לא ידעתי שום דבר. מחיי לא הייתי חשמלאי. האח שלי קצת ידע, היה באחת האומשולים סקול, זה יוגנד עלייה. השלישי היה מזלנו החשמלאי. ועבדו איתנו גם גרמנים, פולקסטויץ' של פולניה, ציבילים. אז התוודאתי להם שאני לא חשמלאי, שמצאתי. קיבלתי אני ויינקראום, אחרי שגלתי להם את כל התאורה. אני לא אמרתי בהתחלה. סידרנו את התאורה, וכאשר פתחו את זה, אז כמובן נסע להם פיצוצים לא קטנים של כל הפקקים. אבל התגברנו על העניין. אז שם עבדתי חשמלאי במחנה, ואחר של כל העבודות במחנה, של תאורת חוץ וכולי. הסתיימו, אז נשלחתי למחנה, לבית חרושת, וגם שם עבדתי חשמלאי. עכשיו, שאלה, מי הם היו הפולקסטויץ? שזה היו השומרים שלכם או לא, הפועלים? לא, ציבילים, פועלים שעבדו. שעבדו במקרה זה גם כן בחשמל? היו חשמלאים ציבילים, אשר עבדו, באו כל בוקר לתוך המחנה, בתקופה הראשונה, כאשר בנו אותו, זאת אומרת, את כל התאורת פנים, תאורת חוץ ואינסטלציה. ואחר כך נשארו במחנה כבר לא היו, אבל נשארו לעבוד בבית החרושים. איך הם התנהגו? התנהגו איתם? טוב מאוד. מה הפירוש כאן טוב מאוד? אלה שניים שהיו איתי, שני החשמלאים, ואחר כך היה אחד. דרך אגב, אחרי מלחמה ניגשתי אליי. הוא טען שהוא היה קומוניסט, אבל התנהגו טוב. הם עזרו לכם? הם עזרו. במה? חילקו את האוכל חצי חצי. זאת אומרת, לא היה להם הרבה. הם קראו לזה קריסטלי פטיילון. בא עם פרוסת לחם, אז חצי נתן לי. מילא, לא בדיוק חצי, אבל תמיד קיבלנו משהו. הוא נסע לפולניה וחזר, הביא טבק, הנה. אבל מה שהחשוב ביותר הוא הביא עיתון. עיתונים, ואחר כך בחשמליה אנחנו עבדנו משמרות לילה, ואז הוא הביא רדיו. זה היו דברים שכלל, אני הייתי ראשון שהודעתי לכל הבית חרושת על הפלישה נורמנדיה, זה דבר... הם שאלו אתכם על הגורל שלכם, על אושוויץ? לא, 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 אף פעם. לא רצו לדעת כלום. הם לא רצו לדעת. אתם רציתם לספר להם? בוודאי שרצו לספר להם, הם לא רצו לדעת. מה הפירוש שלו? הם ממש התנגדו? לא התנגדו, תראה. אם הוא לא רוצה לשמוע, אתה לא עושה כל היום דרך ארץ כלפיהם, כן? הם היו ציבילים אמנם, אבל הם היו מעולם החופשי. אז מה שהם ראו זה הספיק להם, לא היו צריכים הרבה יותר. אמנם המחנה שלנו לא היו, זה לא היה אושוויץ, וזה היה תנאים יחסית טובים, הרגו רק פה ושם, אבל לא שלחו משם לאושוויץ ולא הרביצו, אבל כן, לא היה, הכל היה טוב עם עין ערובה, כן. אז הם ראו. מי היה השומרים באמת במחנה? שומרים די, זה אנשים זקנים. אבל אס היה השמירה? לא, לא. פרט לקצינים, אבל... מי הרביץ? זאת אומרת, הזכרת כאן הרבצות. מי... הרביץ רק מפקד המחנה והקצינים. וזה במיוחד... עשו מישהו איחר לאפל או משהו כזה. עכשיו בבית חרושת, זה היה בית חרושת של הצבא או זה היה בית חרושת אזרחי? אזרחי. אתה עבדת בתור חשמלאי. כן. איך הרשויות של בית החרושת התנהגו? לחם כאסירים? אני אתחיל מהסוף. כאשר השתחררנו, אז המנהל בית חרושת בא אלינו שאנחנו ניתן לו תעודה, שהוא היה בסדר.
אני מתאר שהיו יותר גרועים. הם לא התנהגו רע יחסית. כן, אנחנו כמובן מההנהלה הגבוהה, הם התנהגו לא יפה. הם דרשו רספק ומאוד, כנראה, מסיבות בשלהם, פחדו מאחרים. אבל הציבילים שעבדו בכל מחלקה, זה היו פולקסדויצ'ר, אצלנו התנהגו בסדר. זאת אומרת, אני קשה לי לומר באופן כללי, שמחלקות היו רבות, זאת אומרת, לא מאוד גדול. והחשמונאים היו, תמיד היו במחנות מין כזה קצת מיוחסים, שאנחנו לא היינו קשורים במקום אחד. אני יכול להסתובב במחנה ואף אחד לא יודע אם אני עובד או לא, פחתי לתקן משהו. זאת אומרת, העניין של החופש. אז ככה ש... החשמונאים, האזרחים שהיו שם, איזה שניים, שלושה, ארבעה, התנהגו יפה. ואמר עם האוכל זה לא היה כך סדיר, אבל ידיעות היו סדירות. כן? ומיד שהתחילה המפלה, זה היה חשוב מאוד לדעת איכן ומה. אז כך ש... אם אנחנו מסתכלים על זה קצת מהחוצת לאחור, אז אני מבין שזה לא היה הכי גרוע. מה היה תנאי תזונה במחנה משלכם? לא טוב, זה 1 ל-6, 1 ל-8, אתה יודע מה זה, 1 ל-6. האם לא תפיזיק, זה לא תפיח, זה היה חשוב. כמה מחלקים את הלחם? קודם באת הביתה, באת למחנה מבית החרוש שדרכת כמה קילומטר. שאלת בשער כמה יש מהלחם, זה התחלק, לא תמיד. אז עוד כיכר לארבעה, זה היה מיוחד, היה גם כיכר לשישה איש, והיה גם לשמונה, אז זה היה חשוב. בבוקר היה מרק, בצהריים... בבוקר היה קפה, בצהריים... כלום אני חושב. צהריים היה מרק, אולי הוא בערב היה גם מרק. זה היה, אני אומרת, באיזה מידה אולי צריכים היה לשאול, היה רעב? באיזה מידה? לא יודע אם אפשר להשוות את זה. אני שמעת על מחנות שאכלו עוד פחות. נאמר כך. יכולתם איכשהו לעבוד עם המזון הזה? תראה, זאת שאלה ש... ששייכת לפיזיולוג. אני חושב שגוף האדם, האדם יכול לעבוד תנאים שהוא לא תיאר לעצמו בכלל. כן, זה ברור, כן. לא, ברור שעבדתם, אבל ירדתם מאוד במשקל. זאת אומרת, זה אימץ אתכם מאוד עבודה קלה. זאת אומרת, זה היה סכנת מוות. תראה, אני לא זוכר שבמחנה מת ומירה. מחלות, כן. אבל שמישהו באמצע ודאי לומר, לא יכול היה. במחנה הזה, לחם היה תמיד. אין לי להשיש מחנות שלא היה לחם. לחם היה תמיד. נכון הוא שתקופת מה היה לי קצת יותר. חשמלאי, אז גנפתי פה, גנפתי שם. וזה הבדל, יש לך פרוסה אחת או שתיים, זה 100%. וחשמלאי יכולתי לתגן לי קליפות על הקדמה, כן, בנגריה, שם הייתה גם בנגריה. אגב, הנגר היה פה אתמול, הייתה חברה בדודה שלי, לא בדודה, שמה כמוני, אבל היא לא בדודה. אז היא הייתה גם כן שם, והיא הובילה לחם. אז היא עזרה לנו מאוד, תקופה דמעה. אז היא הייתה עכשיו בצ'כיה ונפגשה עם דמלר, עם המדריך. והבעל שלה היה נגר, גם פתאום. זאת אומרת, הבעל שלה הוא נעשה רק אחר כך, הם נפגשו פתאום. אחרי השחרור. אז היה לנו משהו. וזה המשהו הזה, זה הרבה מאוד. אז כמובן היה רעב, אבל אם אתה שואל אם יכולנו לעבוד, אז עבדנו. אני
אני מתאר לי שהיום, אם אני צריך לראות עם אוכל כזה, לא הייתי מסוגל. עד מתי נשארת במחנה הזה? עד 18 לאפריל. ושם שוחררת? כן, אתה יודע, שמהמחנה הזה נשארו רק... כמה? 25. מה הפירוש? איך ה... אנחנו נשארנו, ויתר הלכו. קבוצה נשארה. אהה, כאן באמת שאלה מעניינת. אלה שהלכו... איך הסלו את המחנה הזה באמת? הם באו, חזרנו מהמחנה, אני הייתי ב... עם האחי הייתי בבית חרושת. יום לפני זה נפצע חשמלאי במחנה והשאירו את אחי במקומו. ואחר כך השאירו במחנה רק את הצוות של המחנה. את החולים, את הטבח, את החשמלאי, את הרופא. וכל יתר אמרו שהם מתכוננים, מתכוננו לזה, להליכה. ואחי אמר שהוא גם הולך אם אני לא נשאר. להציג ישרקת. אז טוב, אז הוציא אותי וישאיר אותי. נשאר מיה. וכל אלה שהלכו, פרט אלה שברחו בדרך, כולם נהרגו. באיזה צורה? בעצם זה נודע לי, פרטים האחרונים נודעו לי רק בכנס של טרזיאש. הוא אמר שהם אלה שברחו והצליחו לברח בדרך, היה בסדר. ובשביעי או שביעי או תשיעי במאי הם הגיעו לא הרחק מ... ששביעי היה סוף תשיעי, זה אחר כך המקודים. הגיעו איזה בצ'כיה לאיזה גבול בין סודטי ומשך. והיו שם איזה בשדה והוא ועוד חבר ברח. אני ותמיד פגשתי את אלה שניים וחשבתי שכולם נשארו. ובבוקר הלכו שם לראות, אז כל השדה ירו בהם בלילה. והם ברחו בערב. ואתם נשארתם במחנה ו... בבוקר קמנו, לא היה אף אחד. אף אחד. יצאנו החוצה, בבגדים האלה. לטייל בעיר. בעיר? כן, בתאו, אם תראה את האוכל. זה היה קצת מחוץ לתאוכל. שם דבר, אנחנו בכלל, לא היה אף אחד. עוד היינו פה ושם איזה היטלר יוגנט קטנים, ככה לוחמים איפשהו, משחקים. הם יכלו גם להרוג אותנו. שום דבר, בוקר קם לא היה איש. ו? לא, אתה מעוניין לדעת, זה סיפורים. טוב, ואחר כך אנחנו... הלכנו לבית חרושת. הלכתי לבית חרושת להביא עגלה, את עגלה חשמלית. אתה יודע, יש עגלות למצברים שנוסעת. יש בתחנות רכבת פה לבלמר, ואני כחשמלי עבדתי עם זה. זאת אומרת, לא עבדתי איתה, אלא מילאתי אותה. שלחו אותי לבית חרושת, שהרק מידם. להביא את העגלה הזאת. טוב. ויש שם איש בבית חרושת גדול, פרט יהודה אופת היה שם. זה לא היה חשמל, הייתי צריך להדליק את כל החשמל, אני לא הייתי מדליק מה, אז הדלקתי את הכל. זה למלא מצבר אחד של עגלה כזאת. לקחתי את העגלה ונסעתי עין קרוב. נכנסנו לכפר והם נתנו לו מה שרצים. קצת למה שלקחתי, חבית עם גבינה לבנה ושק סוכר. והיות אלינו בבית לאכול את זה, נכנסנו לבית מרקחת ולקחנו את המקלות שמסתכלים לגרון. ישבנו מסביב לחבית ושפענו גם את סוכר ואכלנו שם מסוכר, עד שגמרנו את החבית. טוב, במחרת באו האמריקאים. אתה נראה שחברו האמריקאים, לא המוסלמים.
עכשיו זה רוסי. עכשיו זה אני יודע. טוב, אז הלכנו לאמריקאים, ועכשיו זה כבר סיפור שלם. עכשיו שם היו חיילים אמריקאים יהודים, לקחו אותנו והכילו אותנו, לא קיבלנו שום שום כלום. אתם הייתם יחסית במצב. אז אני אומר לך, זה לא אלה שאלה היו להם טיפוס. אנחנו היו שם חולים, אבל לא היו שם חולים אחרי שנניח החטיבה שלהם נהרסה. אני אומר לך, באופן יחסי, אין לי טענות למחנה הזה, אבל עכשיו. כן, זה ברור. אז... טענות היו ודאי מוצדקות, אבל... כן, אבל אתה יודע, הכל יחסי. להשוואה, ודאי. אבל זה היה, יכול היה להיות גם לגמרי הפוך. יכלו אלה נלהרג שנשארים, אלה שהלכו. כן, האסון של צריכים להודות, להודות שהיית במצב כל כך טוב. כן. זה הלג של הדבר, כמו אני אומר. טוב, אנחנו נתכוננו לברוח, זה נכון. שאנחנו אמרנו, אם יעשו לנו משהו, אנחנו נברח. אבל זה פשוט, זה שאנחנו חשבנו את זה. אנחנו יודענו שוויימאר ויאנה נפלו, כן? מה, אתם ידעתם? שידענו, וזה לא הרחוק, ויאנה נפל ב-14 או משהו כזה, אז התכוננו, אבל הם שמרו עלינו כל הזמן, מאות, דווקא ארבעת הימים האחרונים. ואחר כך התחילו ללכת, אנחנו נשארנו. אחי משום מה החליט שתמתב ללכת, הוא יכול היה גם לדעות. אבל אני אמנתי לכל הזמן מה שהוא עשה היה בסדר. הוא היה מבוגר ממך. מבוגר, הרבה יותר גבוה. טוב, נבוא לשאלה האחרונה. לעניין זה, שוב שאלה קצת קשה לענות עליה. ודאי גם קצת פרובוקטיבית שוב. התקופה הזאת, איזה עמדה היא, איזה מקום היא תופסת בחיים שלך היום? אני רוצה לומר לך שאני הצלחתי להשתחרר. כלומר, אם אני... הכל אני יחסי, אני משווה את עצמי ליהודה, כל דבר. אני לא יכול להשוות את עצמי, שהוא אומן, אומן מרגיש דברים לגמרי אחרת. אני יודע שאני עשיתי את כל המאמצים להשתחרר מזה מה שיותר מוקדם. אני נכנסתי מיד לבית הספר. סחפתי את הארי קראוז וכולם ללמוד לבית ספר תיכון בפראג. אנחנו למדנו כבר ביוני. אנחנו עוד הלכנו חודש לבית ספר. מי שאני ידעתי שהיד תורדת לי שאני עובר ליד איזה קיוסק ולקחת משהו. ולא יודע אם זה כל כך מודע, לא יודע. אבל אני הייתי, מי בין החברים שלי, הייתי ראשון שהשתחרר, כאמור, ללכת לבית ספר, זה אף אחד לא חשב על זה. הרי בכלל צחק ממני. אז נכון שאנחנו היינו איזה חודש אחר כך בבית הברעס של פיטר, אולי שמעת עליו שעכשיו אני... גם זה עזר לנו ודאי. אבל אני ניסיתי להשתחרר. וזה אומנם לא עוזר, אני אקבל פיצויים מהם, כן, אני לא מחפש לי גרמנים או גזונצי צ'אן, אבל גרוס וגנצן, אני לא נשאר לי הרבה, ואני מנסה, פרט לדברים מסוימים כמו פלקרטוף או ריח של צבע של לא סבלן היום, אנחנו נבדנו שם ויש כמה דברים מיוחדים, שצבו את הפנצפות, זה היה ממרקל. ואני מכיר אותה. ואין רבולוברים כאלה. זה גם היום. יש לזה צבע מיוחד, ריח מיוחד. זה לא צבע כזה של צבע שמן רגיל, אני יודע מה. אבל אם אני עובר ליד איזה מקום שצובעים אוטומובילים או משהו כזה, אז אני יום שלם חולה מזה. אבל בדרך כלל, אני לא נשאר לי. נאמר איזושהי דפרסיה או איזשהו פחד לילה או משהו כזה. אני חושב שנשארו לי כל מיני דברים, למשל
טוב, בבית הספר למשל, שלמדתי אחר כך, כשראיתי את היחס ללימודים שלי ושלהם, של הגויים, כן, אז התבגרתי הרבה יותר מוקדם, כן? יכול להיות היה לי קצת פחד מבדידות למשל, כן? אני לא יכול להיות שאני הייתי חברה גם תמיד, או הייתי נניח אוהב חברה תמיד, אבל איכשהו כבר לא רציתי להיות לבד. אבל נאמר, אני לא מדבר כאן על משהו פתולוגי, לא נשאר לי. אני ניסיתי להשתחרר על כניסה לחיים רגילים מהר מאוד, ויכול להיות, אני בטוח בזה שזה על ידי המסגרת. קודם כל הייתי באושוויץ די מעל זמן. גם כמות הופכת לאיכות, כן? באושוויץ ראיתי מעל זמן ויצאנו, וכפי שאחר כך ראיתי, אז תאוכל לא היה הכי גרוע. וכך שההשפעות השליליות השתחררתי מהם. אם זה מה שאתה רוצה לדעת, איזה השפעות, אני מתאר לי שהשפעות כלליות על ההתנהגות, על מחשבה. כן, מחשבה, מה אני אומר, מה אתה חושב, מה, איך לומר זה כאן? למעשה אולי ענית כששאלתי אותך אם הדבר עוד פועל בצורה זו או אחרת, אם כי לא התכוונתי אף ורק דברים כמו שאתה הזכרת כאן, פל קטופל, אלא גם כמחשבה, איך אתה רואה את העולם אחרי זה. כן. טוב, זה... אז כמובן שכאן, אני אמרתי, אני התבגרתי הרבה יותר מהר. ויכול להיות שגם ההחלטה שלי, אם זה החלטתי מיד, שאין לי מה לעשות בצ'כיה, אני צריך לעלות. אז פעלנו ביחד עם יהודה, רק יהודה, אני לא יצא ציפיתן, או מונח או משהו, יצא. אני רוצה לומר לך, למשל, במשטר החינוכי אני... טוב, זה אולי לא שייך מילים כזה. אולי שייך לאפליקציה של הניסיון שלנו, הניסיון של הבנים. אני מעט מאוד מספר, אבל מעט מאוד לא מספר, באופן כללי כן, אבל לספר שהיות ואני הייתי מחנה ריכוז ובקושי למדתם, אתם צריכים עכשיו ללמוד. ואני לא חושב שאפשר להעביר את הניסיון שלנו להם. נכון הוא שהרבה דברים אני רואה בפרופורציה אחרת. כל מיני דברים שלפעמים אומרים, זה אסון גדול. אתה יודע, לפעמים אומרים, אסון גדול, לא קיבלתי כרטיס לקולנוע. אני בכוונה מזכיר משהו כזה. אז כאשר יש דברים רציניים יותר, לא כרטיס קולנוע, אז אני הרבה פעמים אומר לי, תחזור לפרופורציות הנכונות, כן? אומנם מה שהיה כבר לא יחזור, אבל יש דברים שצריך להעמיד אותם למקום נכון כדי להתרשם מזה. אני לא יודע אם זה כל כך טוב, אני לא יודע אם זה צריך לשמש כדי מידה קודם לחזור אחורנית, כן? אבל זה קורה לא לעתים קרובות, כן? אבל זה קורה שאני בא ואומר, הנה, קרה דבר כזה וכזה. אבל, כן, אם הצלחנו להתגבר על דברים כאלה, אנחנו גם נצליח להתגבר על תנאים כאלה או מצב כזה וכו'. אך אני חושב לא יודע אם זה בדיוק מה שאני מתכוון, אבל כל אחד... לא, אני חושב שזה... גם את הלמיד השאלות. יש כאן השאלה היא כשל עצמה קשה מאוד, אבל התשובה של הפרופורציה, ושל הפרופורציה הנכונה, וגם ההזדהגות שלך, הם דווקא נותנים תשובה שאני יכול להסתפק בה, אם נאמר ככה, ולכן...
אני חושב שגמרנו באמת, ואני מודה לך מאוד. תודה רבה.